לא בכל יום נולדת ילדה שמדהימה את כולם. ילדה מלאת כישרונות, מצחיקה, חכמה ויצירתית. היא ילדה טובה. מכיוון שבשבילנו בר היא סלב, רצינו לספר לכם קצת. מי היא בר יגל? בשנת 1995, בבית משפחת יגל בערב פורים, נולדה בר, בת בכורה ליפעת ואריק. מהרגע הראשון ניכר היה שבר היא חייכנית סדרתית, נבונה, פיקחית. כבר בגן הילדים גילתה בר את כישוריה המיוחדים בהדבקת פלסטלינה ובציור על קירות. את כישוריה האלה פיתחה, והיום היא מפליאה ליצור בעבודות יד מדהימות, אותן היא מחלקת לבני משפחתה. מגיל צעיר הייתה בר שנונה ומצחיקה. איך קוראים לך? את יפעת? אני רויטל. את רויטל? אני טוב. את טוב? אני רני. את רני. איך קוראים לך? אני. קוראים לך רני? לשובבים יש את הזיק הזה בעיניים. לכמה זמן הוא הספיק? 8 ימים. עוד אוהבת את ההומור שלה, היא פשוט מקסימה אמיתית. אפשר לעשות ממנה פצצה נוראית. תהיה והתגלתה כתלמידה שקדנית. שיום אחד, כשהתקבלו תוצאות מבחני המחוננים, הסתבר שבר עברה את המבחנים והחלה ללמוד בתוכנית למחוננים. היא מתקיפה את הלקטות יותר בזכות השכל והשנינות והפה. מה שמי אמא בבטן? בשנת 1997 חלה תפנית בחייה הרכים של בר. לבר נולד אח, חן. ואת חן את אוהבת? כמה את אוהבת את חן? כמה? אוהבת.